רגע לפני פורים אני רוצה לתת לכם קצת מזון למחשבה לגבי משלוחי מנות. הרי כל הכמויות האדירות של הממתקים והשוקולדים והעוגות והשתייה המתוקה והחטיפים ומה לא, הן לא הגיוניות. ובואו לא נשלה את עצמנו, הן לא קלוריות ריקות. אלו מאכלים שמזיקים בצורה פעילה לבריאות, והם גם ממכרים. ככל שאנחנו אוכלים יותר מהם, אנחנו רק רוצים יותר. ולכן, אני רוצה להציע לכם השנה, הרי למי נותנים משלוח מנות? לאנשים שאכפת לנו מהם, ואנחנו רוצים לבריאותם. אז קודם כל, אם אתם שולחים משלוחי מנות לאנשים עם סכרת, שתדעו שסילן זה סוכר, ודבש זה סוכר, וסירופ מייפל זה סוכר, וקמח לבן כבר על הלשון כשאנחנו אוכלים אותו נספק בגוף כסוכר. אז שימו לב כשאתם קונים בשבילם דברים, וגם בשביל עצמנו, אולי לחברים, במקום לקנות הרבה סוגים של ממתקים ושוקולדים ועוגות, אפשר לקנות פחות מאלה, וכמה סוגים של גבינות שוות, של פירות שאנשים לא קונים בדרך כלל כי הם יקרים מדי, ולצ'פר את האנשים שיקרים לנו ואנחנו רוצים לטובתם עם אוכל אמיתי. הנה עוד טיפ לפורים. את כל המשלוחי מנות שאתם מקבלים, במקום להשאיר אותם על השולחן ועל השיש כל היום, פשוט תכניסו את זה מיד לקופסה סגורה. או שקית אטומה. כי כשכל הממתקים והשוקולדים האלה והעוגות נמצאים בחוץ על השולחן, אנשים אוכלים אותם גם בלי שהם התכוונו. אז בואו כולנו נעשה מאמץ השנה להוריד הילוך בממתקים ובשוקולדים ובמאפים ובחטיפים, ונעלה הילוך באוכל אמיתי. וכך אנחנו שומרים על הבריאות שלנו וגם על האנשים שהם יקרים לנו. ושיהיה לכם חג פורים שמח.